הבנתי שהוא לא שקרן. מסיבות כאלה ואחרות, זה הדבר שהתבסס אצלי בגיל צעיר, שהוא לא שקרן. אמרתי, אם הוא אמר משהו, זה האמת. הוא לא מנסה ליפות, לא מנסה ללכת איתך, לא נעים להגיד את זה, זה לא מקובל, הוא אומר לך את האמת. ויום אחד כשהתחלתי להסתבך עם עצמי, אז התעמקתי בספר, ואז הבנתי דרכו בעצם למה לא טוב לי, כי הוא אמר לי, תקשיב, יש פה בספר כתוב, שלמות יש רק לאלוהים. וחוץ ממנו לאף אחד אין שלמות. הוא אומר, תקשיב, אני מבטיח לך שעד שלא תהיה אלוהים, אתה תסבול. אף פעם לא תחווה שלמות. והוא אומר, אבל יש פתרון, אבל אתה לא אלוהים. אני לא אלוהים, אבל יש פתרון להיות אלוהים. הוא אומר, איך תהיה אלוהים? איך אני יכול להיות אלוהים? אני יכול להיות אלוהים? אני לא אלוהים. הוא אומר, על ידי הדעת אותו יתברך. אם תבין מה זה אלוהים, זה יהפוך אותך להיות אלוהים. אם תבין מה זה הסיבה הראשונה, אתה תחווה את החיים דרך הסיבה הראשונה. זה הרעיון. והוא הבטיח שכאשר בן אדם מבין את כל מה שהוא יכול להבין, אז הוא מבין את מה שהוא לא יכול להבין. הוא אומר, אם אתה תעשה את המקסימום שאתה יכול, זה יפתח לך פתח למה שאתה לא מאמין שאתה יכול, למה שנראה לך מה שאתה בטוח שאתה לא יכול. אם תעשה את מה שאתה יכול, אתה תגלה שאתה יכול גם את מה שאתה בטוח שאתה לא יכול. אם אתה ממש תשתמש בשכל שלך עד הסוף, אתה תראה שפתאום אתה תבין גם את מה שאני אמרתי עכשיו בצורה הגיונית לגמרי. לרוב זה כמו שכל קטן ושכל גדול. ככל שתשתמש ביותר, אתה פתאום תוכל להרים את כל המשקל. והתמדתי, אמרתי, בוא נבדוק. גם לא היה לי הרבה ברירות, כי כשראה לך מה הברירה שלך. באת מרקע דתי? כולם באים מרקע דתי. לא נכון. איכשהו לכולם יש קשר לדת בצורה כזו או אחרת. כתבותך. בצורה מסוימת, כן. אבל מוזק, אתה לא, הוא רבי נחמן, אתה לא מזדהה עם דת וזה. הוא לא היה אדם דתי. רבי נחמן? כן. מה רבי? דת זה בחיצוני, הוא היה אדם חרדי לגמרי. עכשיו אני אספר, אבל זה לא משנה, זה כבר נושא שיחה אחר. זה נושא שיחה אחר, זה כמו שאני דת, הוא היה דתי כמו שאני חילוני. קיבלת תשובה? הוא דתי כמו שאני חילוני. זאת אומרת, גם אני לא ממש חילוני. לחילוני? לא חילוני. זה סתם, זה רק לבוש חיצוני. אין לזה משמעות, זה התנהגות חברתית. אבל בשאלה מה יש לך בתוך הראש? כן, מה? אבר. לא סיימתי. כן, מה רצינו לסיים? טוב, בכל מקרה, רבי נחמן אמר כזה דבר. למה? אתה לא מבין? אתה לא דיברת בכלל מה שדיברת. אני נותן לך, תקשיב. אני אמרתי לך שמכל ההצעות שלך, מכל המדישות פה, תעשה טובה לעצמך, תעשה טובה לעצמך. שכח את מה שהיה, כי עכשיו אפשר לטחון מה היה, מה התכוונתי, מה רציתי לומר, ואיך זה קשור. שכח את מה שהיה. אבל זה מה שנמצא לי בראש. תקשיב, תעשה התחלה חדשה, תגדיר כל פעם מחדש לאיפה אתה רוצה להגיע. שום דבר מה שאמרתי לך אז, אני לא חוזר בי. יש הרבה... כן חוזר בך, זה הבעיה. אני נותן לך עוד דרך. לא, ואז אתה אומר כן, ואז אתה אומר... מה? בואו ניקח דוגמה, מה? נגיד, סתם, אני מכל שאמרתי, אמרתי לך, יכול להיות זה לא פה, אמרת לא, אבל זה פה. אבל אתה אמרת שגם יכול להיות זה לא פה, אז למה אתה אומר פתאום... תקשיב לי שנייה. הקו... אני הגעתי לפה היום לקבל תשובה של... אני מסביר לך משהו. אתה הגעת לפה היום כדי להרגיש יותר טוב. אני מנסה לגרום לך להרגיש יותר טוב. תקשיב שנייה. הקו הוא אותו קו, לבדוק ולהטיל ספק, אוקיי, זה אותו קו. זה שאני עושה כל הזמן. אבל אני מסביר לך על איזה נושא לעשות את זה. תעזוב אותך מהקולה, אני אמרתי לך תבדוק אם הבקבוק הוא נמצא פה או לא. אתה אמרת לבדוק אם הכל בטוח. נכון, אבל אני אומר לך על מה להתמקד. אתה יכול עכשיו לבדוק האם הפלאפון הזה איזה דגם הוא, האם הוא של איזה חברה הוא, מה זה משנה לך? תקשיב, אתה יושב עם עצמך ושואל שאלות. אני אומר לך באיזה נושא להתמקד. בנושא של הרצון, של האני, אז תעזוב אותי עכשיו מהבקבוק. זה לא, זה כלום, אני לא רואה כאן שתמקדתי ברצון, לא רואה כאן שתמקדתי בבחירות. אז איפה נעצרת? אתה רוצה שאני אקדם אותך בחקירה של העצמית? איך אני יכול לעבור ל... אני חלק מהיקום ומה? מי אני? השאלה הבסיסית ביותר, מי אני? נו, מי אני? מי אני? תחשוב, תתחיל לעלות רעיונות. אני זה חלק, אמרנו כבר, אני חלק ממה שיש. אה? אני חלק ממה שיש. אתה מבין את זה מוחלט? לא. אז בוא נבין את זה. יש פה מישהו שיודע מי הוא? אה? רק, לא, אל תלחץ. מי אתה? איפה נתקעת? איפה נתקעת בעצם? אנחנו עכשיו עוסקים בשאלה מי אני. ואתה אומר, אני. מי זה אני? אני מי החיצוני. אה?
מעלה. נכון, אבל רגע, אני רוצה להבין. בוא נתזה, אני לא אומר מה הנושא שאנחנו מדברים. מי אני? נכון? מי אני? יש לי בחירה חופשית. תלמד, תלמד משהו, תקשיב, תקשיב, תקשיב. אם יש לך בחירה חופשית, אם אין לך למה אתה רוצה, אם אתה רוצה, זה הכל תוצאה של הבנה מי אתה. קודם כל תבין מי אתה, אחר כך תשאל ולמה אני רוצה. אם אתה עוד לא יודע מי אתה, אם תבין שאתה זה בובה על חוט, אז למה אתה רוצה? כי מישהו גורם לך לרצות, נכון? אז קודם כל תבין מי אתה, אוקיי? אז אני יודע ש... למה? אני נותן לך את התשובה. אני יודע שאני אבין משהו? היא מסובכת, כל דבר הוא מסובכת שלא יודעים את התשובה, נכון? אם יודעים זה לא מסובך, אז אני מגלה לך את התשובה. כן, מי אני? דבר. תקשיב, אתה חייב אבל להיצמד, אני אסביר לך למה אתה לא מתקדם, כי אתה חייב להיצמד למה שאתה כבר יודע. האם יש דברים שאתה יודע ואתה מתנהג אחרת ממה שאתה יודע? או שאתה ב-100% עושה את כל מה שאתה יודע? אז תקשיב לי טוב, תקשיב לי טוב. אתה רוצה להתקדם קדימה, תתחיל להיצמד למה שאתה יודע. אם לדוגמה הבנת שלכעוס זה רע, אז מה יום אל תכעס? ואם הבנת שלכעוס זה טוב, אז מה יום תכעס? שלא יהיה אצלך מצב שאתה מבין משהו ועושה אחרת. כי אז אתה מונע מעצמך להתקדם קדימה. אני מבין שכשאני כועס, אני רע לי עם זה כי אני לא רוצה את זה. אתה לא אכפת לי אם אתה כועס או לא. אני אומר נושא אחר. אתה רוצה להתקדם קדימה? בפרט ברמת החוויה שלך? אני מסביר לך, תצמד למה שאתה כבר יודע. אני אומר לך מה אני יודע. כן. רע לי, כי אני לא רוצה לכעוס. אם הייתי רוצה לכעוס, היה לי טוב. אז אמרתי, עכשיו אני ארצה הכל. אני אשאל שאלה, אז תרצה הכל. אוקיי, אבל לא מצליח לי. אז אתה בא אליי, אז אני מסביר לך מה לעשות. אוקיי. תבין מי אתה. שאל את עצמך, מי אני? אני לא רוצה לכעוס, נכון? מה זה אני? יש כוס, יש כיסא, ויש אני. מה זה אני? אני לא יודע, אמרתי לך, אני לא יודע. אתה רוצה לדעת? אז תקשיב. אוקיי, אתה רוצה לדעת? שלב ראשון, עזוב אותך מכל השאלות, תתמקד רק בזאת. לא, אני מדבר ברצינות. לא אכפת לך למה אתה רוצה, כאילו עזוב אותך למה אתה רוצה. תבין, השאלה מה אני רוצה, זה בסוף תגיע, אבל מי אני בכלל? מי אני? אז מה זה אני בכלל? מה זה אני? מה אתה חושב? מה זה אני? מחשבה. מה זה אני? תחושה? יש מישהו כזה אני? מה זה אני? כל התחושות שעושות אותי. אותי, מה זה אותי? חומר ושכל. מה זה חומר? מה זה שכל? זה גם לא כל כך נכון, אתה לא חומר ושכל. ומה זה שכל? אתה זה משהו שקיים, אנחנו סגורים על זה. נכון? אתה זה משהו שקיים. עכשיו, מה זה משהו ש... עכשיו, אתה זה משהו שקיים. אני אמין כמה שאתה אומר לעשות. אני בטוח שאני קיים? חכה, חכה. כן, אתה קיים. מבחינתך... אבל לא בטוח. כי אתה קיים, עזוב. כי אתה קיים. למה אתה בא לעזור אחרי? אני אמרתי לבדוק כל דבר. אני אגיד לך למה. אני אסביר לך למה. כי הרבה יותר קשה לבדוק... למה לא אמרתי לאשר תבדקי מיד? כי קודם כל שתבדוק מה היא רוצה, בסוף היא תגיע לשאלה מי אני, בסדר? קודם כל תנסה להבין, בסוף תלך מה זה יש ואין. תלך, יש רבדים של שאלות. עכשיו אתה שואל מה זה קיים, מה זה יש, מה זה אין. חכה. לאט לאט. בוא תלך במסלול עד שבאמת תשאל את זה. אל תשאל את זה כי אתה רוצה לשאול, כי זה מגניב. כאילו, תשאל את זה, כשתגיע לשם תשאל את זה. אתה מבין אותי? מה שאני אומר עכשיו? אני כאילו מראה לך את המסלול. אני עכשיו אשאל לך שאלה. כשקורה לך משהו, אתה שואל את עצמך למה אני רוצה? אין את הרצון? נגיד שכן, אוקיי? אתה צריך להגיע למצב לאט לאט להיכנס פנימה. מה זאת אומרת לאט לאט להיכנס פנימה? לדוגמה, דבר ראשון תבין שאתה כבר מבין שזה לא משנה מה קורה בחוץ, משנה מה קורה בפנים, אוקיי? אחר כך תבין שמה שקורה בפנים תלוי במה שאתה רוצה. אחר כך תבין שמה שאתה רוצה תלוי במי אתה. אני רוצה שאת כל הכוח המחשבה שלך, את כל הפוקוס, תמקד אותו בלנסות להבין מי אתה. שאם עכשיו מישהו יורק עליך ברחוב וזה מציק לך, תגיד רגע, זה מציק לי כי אני לא מבין מי אני. אם אתה מבין מי אני, זה הפוטל. אני רוצה שבאינסטינקט שלך, שתהיה רק שם, ואז משם תפרוץ יותר פנימה, ואז משם תפרוץ יותר פנימה. אז כמו שאמרנו, שלמה אני רוצה להרגיש טוב, הגענו למי אני, אז ככה יהיה עוד דברים כאלה? ברור. מי אני, בלה, עוד. מה חושב? זה נגמר. אבל זה לא עוד ארוך, תקשיב, מי אני זה התחלף לך, אני זה מצליח. לא, כי אתה אמרת שזה מספיק. זה מספיק כנתיב. אתה אמרת שזה מספיק להבין מי אני, וזהו. תקשיב, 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 זה גם מספיק להבין בשלמות. אבל כדי להבין בשלמות, אתה חייב להבין את כל השרשרת פנימה. להבין בשלמות למה אתה רוצה את הרצון שלך, זה בעצם להבין מי אתה, מה אתה... זה לא יעזור אם תגלה לי את התשובה. מה? זה לא יעזור אם תגלה לי את התשובה. אני מגלה לך את התשובה. מי אתה? אתה היש והאין בו זמנית.
זו התשובה. אז אני מסביר לך איך לחוות את זה. אבל אני רוצה לחדד לך משהו שלא היה לך אותו. תקשיב, הסיבה, כדי להגיע לפריצה דרך מחשבתית בנושאים האלה, אתה חייב להיות מוחלט במה שאתה כבר מבין אותו. האם אתה מבין באופן מוחלט שמה שקורה מחוץ אליך לא משנה, אלא מה שקורה בתוכך? כן, אבל זה לא משנה, תנאי ככה. אז תתחיל להתנאי ככה. לא, עדיין מתלבש, עדיין שם נעליים, שם משקפה. תעשה, אז תעשה את מה שאתה מוכרח. לא, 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 לא אכפת לי מה אתה עושה. תקשיב, תקשיב. אז אני אסביר את עצמי. לא אכפת לי מה אתה עושה, אתה גם אוכל ארוחת בוקר. תקשיב. לא אכפת לי מה עושה, אכפת לי מה אתה חושב. אם עכשיו אתה הולך ברחוב ונופל עליך אבן, האם אתה שואל, האם אתה כאילו חווה רצון לשנות את המציאות, או שבתוכך אתה מבין שמצד האמת זה משנה אם אתה רוצה את המציאות או לא? כשנופל עליי... תבנת מה שאלתי? כן. כי אם אתה עדיין תקוע לי ברצון לשנות את... אם עדיין יש לך שאיפות... יש לי שאלה, יש לך שאיפות קרייריסטיות לדוגמה? יש לך שאיפות... לא קרייריסטיות, יש לי משהו אחר כאילו. אז אתה לכן אתה לא מצליח לפרוץ את הדרך פנימה, כי אתה עדיין תקוע לי בקצה. כי אני כן רוצה לשנות המציאות. תקשיב, אנחנו רוצים להבין מי אני, מה אני וכו' וכו'. אני אומר לך שכדי שזה יקרה, אתה צריך כל כולך להיות בתוך השאלה הזאת. של מי אני? תכף נגיע, אה? של מי אני? אתה צריך את כל המשאבים השכליים שלך, את כל המשאבים הרגשיים, לשאול איתם את השאלה מי אני. כאילו לעמוד כל כולך בשביל. אתה יודע, הביתה יושב שעות, מי אני, מי אני? לא, אבל לא. אז מה? אז אני עונה לך. קודם כל תבין מה אני אומר. אתה צריך שזה יקרה. אבל כדי שזה יקרה אתה צריך להפסיק לעשות את החיצוני. זאת אומרת, אם לדוגמה יש לך שאיפות כלשהם בחיים, להתקדם, להתפתח, כל הדברים האלה, דבר ראשון אתה חייב להיכנס פנימה בהם. דבר ראשון, לא יכול להיות שאתה מצד אחד תגיד אני רוצה לדעת מי אני, אבל מצד שני תגיד, אבל אני מאוד עדיין רוצה להמשיך להתפתח, כי זה כאילו ניגוד אינטרסים. לא, לא, תקשיב, אני לא מאמין בזה. אנחנו שתי דרך... זהו, גם אנחנו. אנחנו... טוב. בואו נסכם במילת סיכום, שיהיה תמיד את הפואנטה הסופית. אני לא חוזר בי משום דבר שאמרתי. יש חוויית שלמות שבה אדם חווה את כל ההפכים בבת אחת, הדרך היחידה להגיע לזה, זה על ידי הרצון להבין את המציאות, ואיתך אני אמשיך, בסדר? אל תדאג, איתך אני אמשיך אחר כך, בסדר? שיהיה לכולם, ערב טוב, תודה. לא, אני רוצה כן. להגיד לך שבאמת היה מעניין, כן. באמת היה מעניין, כי אתה נתת יותר לחשוב על דברים. לא ידעתי אם אני יכולה להגיע לסוף, זאת אומרת, ליישם את זה. כמה זמן את מכירה אותי? כמה זמן את מכירה? שעת וחצי. מבינה? חכי, גם סינית, תחשבי שאת בשיעור סינית פעם ראשונה בחיים. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, הבנו? שיהיה לכולם ערב טוב. תודה.